ערב טוב לכם ומועדים לשמחה. עד עכשיו שום ארגון לא קיבל עליו אחריות למתקפת הטרור בסרי לנקה, שבה נהרגו 290 בני אדם ונפצעו 500. החשודים העיקריים הם דאעש ואל-קאעידה. אנחנו נהיה עם כל העדכונים וגם נבדוק מה נשאר מהאידיאולוגיה של המדינה האסלאמית לאחר קריסתה. שראש ועדת הבחירות המרכזית, השופט חנן מלצר, פנה ליועץ המשפטי לממשלה לבדוק חשד לזיופים בקלפיות במגזר הערבי. המפלגות הערביות מזהירות מפני חציית רף חדש בקרע שבין הציבור הערבי והמדינה. ננסה לבדוק את הטענות השונות. נשיא חדש מאוקראינה, ולדימיר זלנסקי, קומיקאי יהודי חסר ניסיון פוליטי, נשאל על התופעה של הסלבריטאים שנבחרים לעמדות מפתח בפוליטיקה בארץ ובעולם. וגם על המאה הישראלית שבה אנו חיים, מאה שבה למדינת ישראל השפעה דרמטית, לא רק על מדינת ישראל, אלא על העם היהודי כולו. מתחילים. ברוך השם, הצרות במקומות אחרים, לא אצלנו. לא שאנחנו מאחלים צרות לאחרים. חס וחלילה, אבל אנחנו... שאצלנו אין, אנחנו יחסית רגועים, אנחנו מתעסקים בגשם, שלג קצת במג'דל שמס וכאלה, ובחרמון, יחסית רגועה. חול המועד קוראים לזה. חול המועד קלאסי, מאוד לנו, כאנשי תוכניות אקטואליה, זה קצת יותר בעיה, בית קברות, אבל שיהיה בית קברות כזה כל השנה. נכון. למה לא התגלחת? כל המועד, אתה יודע, לפחות יש פה מישהו שמקפיד. לא, אני התגלחתי ביום שישי, אני פשוט... אני לא צומח אצלי כל כך. הרב, מחכה לך פה בחוץ. בסדר גמור. טוב, עכשיו ברצינות, סיפור של אתמול, הפיגוע בסרי לנקה. בואו נשמע עדכון מיואב זהבי שלנו, ואחר כך ננסה לנתח גם את מצב בסרי לנקה, אבל בעיקר מה שקורה באיראן, עם פרופסור עוזי רבי. כן, יואב. כן, שלום חברים. אז אנחנו מדברים כרגע על 290 הרוגים לפחות בפיגועים האלה שהתרחשו אמש. נזכיר, שישה מוקדים בעיר קולומבו הגדולה במדינה, לאחר מכן בעיר שנמצאת בצד המזרחי, במזרח סרי לנקה, ולאחר מכן עוד שני פיצוצים בקולומבו. היום כבר מסמנים בממשלה אשמים, מדברים על ארגון טרור אסלאמיסטי קטן מאוד שפועל בסרי לנקה. הנה הדברים שאמרו שם היום. The organization is Taufik Jamal, no? National Taufik Jamal. This is a local organization, but we don't know whether they have been linked to the outside. No, all are locals at the moment arrested. מה זה ארגון הזה? אז לא בדיוק יודעים, תראה, זה ארגון מאוד מאוד קטן שפועל בסרי לנקה. עד עכשיו הוא היה מוכר בכלל בעניינים של ניתוץ סמלים בודהיסטים, כל מיני פסלים של בודהיסטים. כלומר, הם עלו 400 קמ"ש בפעילות הטרור שלהם. הם הלכו הכי רחוק שאפשר. כן. עכשיו השאלה, אתם בטח תדברו עם עוזי אולי על זה תכף, מי עומד מאחורי זה? יכול להיות שיש שם איזה דאעש או אל-קאעידה שמכווינים אותה מבחוץ. בממשלה הסרילנקית אומרים היום, לחבר'ה אלה הייתה הכוונה מבחוץ, מישהו בינלאומי פעל יחד איתם. חגורות ולו בגלל חגורות הנפץ וכל התשתית חבלה, זה אם הם עסקו עד היום בניתוץ בודות, זה קצת יותר רציני לעשות חגורות נפץ. כן, אגב, המורדים התמילים בזמנו היו אלה שעשו את זה בסרי לנקה, כנראה שאין קשר בין הדברים, בין מה שהראה שם אתמול לאותם מורדים תמילים שנלחמו בזמנו במלחמת האזרחים. נחזור להיום, חברים. אנחנו מדברים כאן ככל הנראה על מחדל עצום, מחדל מודיעיני ענק. כבר לפני כשבועיים לרשויות בסרי לנקה היה מידע מקדים שהם קיבלו מאיזושהי מדינה זרה, ככל הנראה הודו, על אפשרות של מתקפת טרור אדירה במדינה שלהם. הם לא עשו עם זה כלום, הם לא נערכו לזה, הם לא פעלו כדי למנוע את זה. היו כמה התראות? הייתה התראה לפני שבועיים, הייתה התראה לפני 4 ימים, והייתה התראה 10 דקות לפני הפיגועים עצמן. נכון, וזה מתברר כמחדל אדיר. אתם רק יכולים לתאר לעצמכם מה היה קורה אם חלילה דבר כזה היה קורה כאן או במדינה אירופית, מדינה מערבית אחרת. היום בממשלת סרי לנקה מתנצלים בפני האזרחים והקורבנות, בואו נשמע את זה. So we are very, very, very sorry as a government, we have to say. And we have to apologize to the families and the other institutions. היום יוכרז כבר בעצם מצב חירום שייכנס לתוקפו בחצות.
שעון סרי לנקה. שזה אומר מה? המטרה היא בעצם לאפשר סמכויות נרחבות יותר לרשויות הביטחון שם. אפשר לעצור אנשים בלי צו בית משפט, אולי למנוע פיגועים עתידיים, אולי למנוע את המשך השרשרת הזאת. כמה זרים נפגעו בפיגועים הללו? אנחנו מדברים כרגע על 35 זרים לפחות, מארצות הברית, מבריטניה, מהודו, מבנגלדש. כולל הילדים של בעלי אסוס. של בעלי אסוס הדני, כן. שלושה ילדים שלו. כן, האיש העשיר בדנמרק, הוא לא מוערך ב$8 מיליארד, 3 מתוך 4 ילדיו נהרגו, אנחנו עדיין לא יודעים את הזהות שלהם. מי הם? נזכיר שוב שאין ישראלים שמעורבים, אין ישראלים שנפגעו באירוע הזה. בואו נשמע דברים שאמר עד ראייה שהחנות שלו ממוקמת ממש ליד אחת הכנסיות שפוצצה אתמול. Yesterday morning 8:45, I shop inside. I'll ring in tea. That time got the sound coming. I will come outside. Outside coming, I will see just direct to church. Church inside, big flash. I will I understand. After I will going the inside. Inside going a lot of people. I will get to the ambulance inside. תודה לכם. פרופסור עוזי רבי, שוב שלום. שלום, שלום. בהנחה שהחבורה המקומית הזו, הסיפור הזה קצת גדול עליה, מי יכול להשתמש בה כרגל קדמית? בוא נאמר כך, השם של הקבוצה הזו, ג'מעת התאוחיד, וכל העניינים האלה של פיצוץ של מונומנטים בודהיסטיים וכחלה, זה קודם כל מאוד מאוד אופייני לקבוצה סלפית ג'יהדיסטית, שבראש הבסיסי שלה היא מאוד מאוד מרושתת עם מה שאני קורא לו הג'יהאד העולמי, קאידה, דאש ועוד כהנה וכהנה. צריך לזכור קלמן, אנחנו בעצם עשינו כאן מעבר לטרור שהוא הרבה יותר אמורפי, פלטפורמות דיגיטליות, דאש שהאקטיביסטים שלו נפוצו לכל עבר ומחפש באופן נואש את הזירה הבאה שבה אפשר להפעיל את המשחק של מלחמת הציביליזציות. ופה, כמו בבלי, אינדונזיה, כמו בסיני, כמו במקומות כאלה, אתה מכניס טריז למקום שבו מתקיימת טענה לדו-קיום בין דתי או משהו מהסוג הזה. כאן אתה מרוויח את העיקר, ואני חושב שאם אנחנו מסתכלים על העולם שלנו במאה ה-21, יש לנו תמונה מאוד מכוערת שגורמת לדאש על אף ההפסד שלו במזרח התיכון, לחכך ידיים בעצם. אז זה בעצם, מה שאתה אומר זה כזה דבר. אין היום הנהגה מרכזית, לא לאל-קאידה ולא לדאעש. הנהגה שיכולה להכווין. יש נותר הרעיון. עכשיו, אני נניח, אם אני קבוצה אסלאמית קיצונית סלפיסטית, אני לוקח, שואל מהרעיון הגדול, מכריז על עצמי כמי שמקיים את הרעיון הזה, ויוצא לדרך עצמאית על פי עקרונות שהותבו בעבר. חשוב לחשוב כך, כי הטרור של המאה ה-21 הוא אנטיתזה לעניין הזה של בדר מיינהוף, כן. או הקבוצה הזאת של ספטמבר השחור, אין לך כאן כתובת מהבחינה הזאת. תדמה לעצמך משהו ויראלי, שבו בעצם כל בר ברב שרע לו במציאות שהוא חי בה, מאיזו סיבה שהיא, יכול לקנות את הרעיון הזה ולייצר דברים. אבל זה לא חדש, גם באירופה ראינו כאלה. נכון, ולכן אני אומר שוב, תשימו לב, זה יצוא מזרח תיכוני שלילי לחלקי עולם אחרים. במאה ה-20 כל הזמן חשבנו מה בא ממחוץ למזרח התיכון. במאה ה-21 אפשר לדבר בהחלט על ייצוא שלילי של תפיסות מהסוג הזה, וכשזה מגיע לעולמות כמו דרום מזרח אסיה, אוקיינוס הודי, דרום אמריקה, זה יכול כמובן להלהיב. וכמובן אפריקה, לא הזכרנו, כי אפריקה היא פרוקי, פחות מגיעים לשם. זה מייצר לנו אג'נדה חדשה, ולדעתי, לדעבוני, זו רק ההתחלה. מי שלא מודע לזה, כמו המשטר בסרי לנקה, שכל ההתראות האלה שדיברת עליהם, הראל, נפלו כאן על אוזניים הרלות ונענו באפס מעשה. כמובן שמעטה ואילך ייקח את הדברים לתשומת לב, אבל צריך לזכור, אנחנו בעולם שבו הדברים הללו הם לחם חוק בעבור אותם איסלאמיסטים שאיבדו את המדינה האיסלאמית ומחפשים עכשיו את הזירה הבאה למלחמת הציביליזציות. ואז הנה, וזה מעביר אותנו לציר הרשע הבא, כאילו מהצד השני, האויבים של האיסלאם הסלפיסטי, האיסלאם השיעי, איראן. איראן בעצם יש שתי בשורה גדולה אתמול, הנשיא טראמפ מאמץ את הסנקציות הנוקשות יותר, כלומר גם המדינות שהותר להם לסחור עם איראן מוריד את זה לאפס. זה דרמה של ממש, לדעתי אנחנו עולים פה על מסוע
של איזושהי התנגשות. אני שם לב שהאמריקאים אומרים וממשיכים לומר, אנחנו לא נפעל לשינוי משטר באיראן, אבל אין ספק שאתה שומע את הנעקות של נסראללה מלבנון עם ההתייעצויות שלו בחדרי חדרים. כשאתה רואה בעצם מה קורה ברחוב האיראני, אתה מבין שהסנקציות האלה הן סנקציות מאוד מאוד קשות, ואם הדבר הזה בעצם ייפול על מדינות כמו טורקיה, כמו סין, כמו יפן, לדברים האלה יש משמעות, כי פה מדובר על מקסימום פרשר. אתה לוחץ את איראן עד העצם, ואתה מאמין, זו התפיסה של ממשל טראמפ, שדרך הנושא הכלכלי, משטר האייטולות ומשמרות המהפכה יכרעו על ברכיהם. אבל זה יכול להגיע, הלחץ הזה יכול להביא את הקנק? תראה, אני בנושא הזה לא איש בשורות, כי בהכירי בעצם את הראש של משמרות המהפכה ושל האייטולות, ובהביני שבעצם מה שפחות מעניין אותם זה שוואת עמם ועוני עמם, הם בסופו של דבר יבינו את זה כמשהו שאומר להם בעצם להמשיך בדרך האחרת, בדרך המתריסה, בדרך של הקנטרנות. אז רגע, זה קשור לדברים שאומר, אני ברגעים אלה ממש לדעתי נסראללה נועם, אבל כבר שבוע שעבר הוא דיבר על מערכה בקיץ, יכול להיות שמה שהאיראנים ינסו להפעיל פרוקסית חיזבאללה בקיץ כנגד ישראל. זה גם הכחשה לזה שהוא אמר את זה. כן, זה נכון, אבל נסראללה עושה את החשבון הפשוט. הוא בעצם מבין שמי שהכרת ייפול עליו מבחינה כלכלית, זה אותן מיליציות שיש בעצם בסוריה ובלבנון, והוא עצמו, ומהבחינה הזאת, בשיקול הפשוט שלו, הוא גם מפחד וגם חושש, זה חשש שמתגנב למוח איראני וחיזבאללהי, שבשאר אל אסד, בעיצה רוסית, בסופו של דבר יתחיל להבין את האיראנים. לחתוך מהאיראנים. ממש כך. ולכן אנחנו כאן, אז אפשר להבין גם אולי את מה שאנחנו לא מבינים, את האניגמה הזאת ביחסים ישראל-רוסיה. יכול להיות שרוסיה לא ממש מתנגד, אבל לא נגיד את זה ככה, לא ממש כועסת על מה שישראל עושה בסוריה. ממש לא, יש לך אינדיקציות על זה. ישראל עושה בעצם דברים, בין אם היא מודה בזה ובין אם לא, ברגע שהדברים הללו הם בעצם מאוד כירורגיים, פוגעים במטרות איראניות, נדמה לי שגם הרוסים יכולים להפיק מזה עוד משהו, ומהבחינה הזאת אנחנו צריכים לקחת בחשבון, יש באיראן מהלכים מאוד מעניינים, גם במשמרות המהפכה יש לנו מפקד חדש, בעצם המשכיות שלמה, אבל צריך לזכור, האנשים האלה שמתמנים עכשיו למשמרות המהפכה, הם אנשים מאוד חשובים, משום שהם מרכיבים את הצלע בתוך הסייפה והספרה של איראן. לא להסתכל על הנשיא, לא להסתכל על שר חוץ, הם פחות חשובים. יש לך כאן קומבינציה של אייטולות ומשמרות מהפכה, הם סוגרים על איראן מלמעלה, ומכאן אנחנו נצטרך לעקוב אחר הדברים. עוד שאלה, שבוע שעבר דווח שמצרים לא תשתתף בציר הסוני נגד איראן, אבל מנגד אנחנו מבינים שגם כל הסנקציות האלה באות תוך תיאום שיתוף פעולה מלא עם ארצות הברית, אולי זה קשור גם לעסקה, אני לא יודע איך זה קשור אלינו, אבל התיאום בין המפרציות סעודיה וארצות הברית על מחירי הנפט, זה ברור שיש. זה ברור חד וחלק, ואני חושב שגם כמו שיקרה כאן עם החסך בנפט האיראני, ארצות הברית מודיעה, סעודיה ואיחוד האמירויות, הם ישמשו מה שנקרא בעגה של משק הנפט swing producer. הם בעצם יפיקו את מה שאיראן כביכול לא תוכל למכור עוד לאלה שצריכים את הנפט האיראני. ולכן אנחנו כאן באיזה שיפט מאוד מאוד מעניין. כדאי לנו לעקוב אחריו. לגבי סיסי, אני לא בטוח, הוא עוד לא בחן את הדרך. הוא זורק כל מיני בלוני ניסוי. אבל הראל, אם אני צריך לקחת את מצרים של סיסי, הייתי אומר כך, כל אחד לעצמו. כל אחד עושה את החשבון שלו, אתה רואה בעצם סוג של היפרדות כאן, ואתה מבין שבעצם אין לנו עולם ערבי, יש לנו שחקנים כשחקנים בודדים, ישראל יכולה לצאת נזכרת מזה, אם היא תבין את המשחק, אבן היטב. פרופסור עוזי רבי, תודה רבה לך. תודה, תודה רבה לכם. נצא להפסקה קצרה, ואחריה בעקבות פניית השופט מלצר, נעסוק בזיופי הבחירות בחברה הערבית. אחד חזרתי מבית ספר וראיתי טיפות דם בבית ולא הבנתי מה זה.
סליחה. מעברות, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. את לא רואה סרטים, סדרות טלוויזיה. היה לי ברור שאנחנו הולכים לקראת מבצע. הג'ייסר! מוכן. סורי, ככה גדלנו, ככה חיים. חגבים בסגנון מקסיקני. לא, אלוהים ישמור. בואי ניקח מחר חופש. מחסני תאורה, המציגה את מעברירי פסיפיק 2019, מעוצבים, עוצמתיים, שקטים. להקת המחול ורטיגו, לילה. אתמול החליט השופט חנן מלצר, המשנה לנשיאת בית המשפט העליון, בקרובו בחודשים האחרונים יש ראש ועדת הבחירות, החליט להעביר לחקירת משטרה את עניין החשדות או התלונות שהועברו אליו מהליכוד לגבי זיופים במגזר הערבי ביום הבחירות. שמענו תגובה, נדמה לי, לכל אורך הקו, גם מחדש תל, גם מרם בלד, גם מארגונים חברתיים במגזר, בחברה הערבית, תקיפים מאוד, תגובות תקיפות מאוד נגד המהלך הזה. שניים איתנו, מוחמד דראו, שמנהל תחום חברה משותפת בגבעת חביבה, שלום לך. שלום, שלום. וסלים בריק, שלום גם לך, מרצה למדעי המדינה וחוקר הפוליטיקה הערבית. מוחמד, נתחיל איתך, ראית את התגובות האלה אתמול, אתה מתחבר לתגובות המאוד נעלבות, נקרא לזה ככה? תשמע, גם אני נעלב, כי זאת הפריזמה והראייה כמעט הבלעדית היום לחברה הערבית. הערבים נוערים, הערבים מזייפים, כאילו שכל הערבים הם מקשה אחת, כולם מצטרים ורואים אותם דרך אותו לנס ודרך אותה עדשה, כאילו שזה כבר תרבות בחברה הערבית. אף אחד לא דיבר על זיופים בבחירות, דיברו על הזיוף רק בחברה הערבית. אף אחד לא דיבר על זיופים של 110% מצביעים בבית נחליות, או 110% מצביעים בבני ברק ודברים כאלו. כי לא היו. יש, לא, לא יש. היו 105% ו-110% מצביעים. מתי? זה כבר... בבחירות האלה? בבחירות האלו, כן, לא. כן. כן, עובדתית כן. היית שם בתקלה בהעברת נתונים, נדמה לי זה היה סיפור, אבל בסדר, לא ניכנס. שיבדקו. בכל בחירות, אני בעד בדיקה, בכל בחירות, בכל בחירות יש זיופים, גם בחברה הערבית, גם בחברה היהודית, טוב שיבדקו, ומי שמזייף, שיעונש, ומבחינתי בחומרה. אתה מכיר את התופעה הזו? אני מדבר עכשיו על החברה הערבית, אתה מכיר את התופעה הזו? אני מכיר את התופעה הזאת, אני נלחם בתופעה הזאת, התופעה הזאת קיימת כבר הרבה שנים, היא תופעה שאגב נולדה בתקופת הממשל הצבאי, אז המוכתר והמושל הצבאי היו אוספים את כל ההוויות, כל תעודות הזהות, ורושמים מה שמפלגת השלטון רוצה, אז מפאי ומפם, מה שמפלגת השלטון רוצה, ואז היית מקבל 97% מצביעים בשנות ה-56, 97% מצביעים, כולם אמת. מועצת בשאר אסד. נכון, אז התופעה הזאת כבר קיימת הרבה שנים. עם הזמן, ואגב, דווקא עם ירידת אחוז ההצבעה ועם הכנסת יותר משקיפים מהרבה, וגם כן כשהיה לך 4 מפלגות ערביות, כולם פיקחו על כולם. אז נכון, יש בכמה קלפיות, יש נתונים קצת חריגים, אבל החריגים האלה אי אפשר לבוא היום בטענה של... אני זוכר בתחקיר שעשיתי לפני 20 שנה על זיופים מהסוג הזה, אמר לי ג'אבר עסאקלה שהיום הוא באחד, נכון, באחת הרשימות... הוא היה 8 או 7 8 בחדש. בחדש. אמר לי, אחד הדברים שמנטרלים את האפשרות לזייף אז, לפני 20 שנה, זה שכולם מנטרלים את כולם. אף אחד לא נותן לשני, זה רוצה יותר, זה לא יודע אם זה היה הומור שלו, אבל זו הייתה התשובה שלו אז. יותר תחרות, זה דווקא כן מנטרל זיופים. אני חושב שהפעם שאולי היה הכי הרבה זיופים, אפשר להגיד, זה היה יותר בשנות ה-70. היום יש פחות ופחות, זה יותר בריא. אבל שמעתי גם כן נתון שהוא קצת מופרך, כאילו, חלק מהקמפיין העליום הזה,
הוא קצת מופרך. כולם באים בטענות, מה פתאום בסכנין 81% מצביעים ערבים? כאילו זה לא הגיוני. מה פתאום לא הגיוני? מתוך ה-81% אגב, תשים לב, שלחתי לכם גם את הנתונים, כמעט 70% הצביעו לראש העיר שהיה ראש העיר מאזן גנאים עד לפני 3 חודשים. זה טבעי מאוד. חמולת גנאים, חמולה שהיא 50% מהמצביעים שם. אך טבעי שהם ירצו שמאזן יהיה שם. הנה, אתה מחבא אותי לשאלה. אנחנו מדברים על החברה הערבית, שעדיין היא חברה שיש בה חומולתיות. אני לא אומר פה משהו כדי להעליב, אלא דבר שאנחנו רואים אותו... אני דווקא אוהב את הקטע. לא, בסדר גמור, אבל יש לו השפעה פוליטית. זו גם חברה שיש בה ניכור גדול לשלטון הישראל, לשלטון, אני אקרא לזה היהודי, הממשלה היהודית. ואי אפשר, אתה יודע, אי אפשר להסתיר את את הבעיה הזאת. כן, יש בכל חוק הלאום וכו'. יכול להיות, ואני אשאל את זה בזהירות, שמתוך התרבות הפוליטית שקיימת, ומתוך אותו ניכור, יש יותר סלחנות כלפי תופעות של זיופי בחירות? כן, אני עוקב אחרי התופעה הזאת 20 שנה, וכבר דיברתי על זה עוד לפני 20 שנה, כאשר ראיתי במו עיניי, למשל, באחת ממערכות הבחירות, שנכנסו אנשים, וחברי ועדות קלפי מחקו שמות של אנשים שלא נכנסו, ונכנסו אחר כך אנשים להצביע, אמרו להם, טוב, מישהו הצביע בשבילכם, וזה בסדר. זאת אומרת, התופעה היא לא חדשה. אבל אני חושב שהמגמה פה היא בעצם לא... טוב שהליכוד מתחיל להתעסק בזיופי בחירות, כן? אני חשבתי עד היום דווקא הם נהנו מזה, והם נהנו מזה גם בכמה יישובים ערביים. כל ממשלות השלטון. למשל, כאשר מדברים על כסרה, אחת הקלפיות שהולכים לבדוק את זה, למשל, הימין החדש, העסיק עסקנים שם בכסרה, לגייס אנשים לנפתלי בנט. אז השימוש בערבים, ופה צריך להבין, זה לא רק איך הערבים מתנהגים, אלא השימוש של מפלגות השלטון באופן אינסטרומנטלי בערבים. עכשיו, צריך גם להבין, נכון שיש מבנה חמולתי, אבל המבנה החמולתי מסייע בדרך כלל בפריימריז הפנימיים בתוך המפלגות. למשל, אני רואה בכפר קנה, לדוגמה, ופרסמתי את המחקר הזה בעבר. כפר קנה, יישוב ערבי, ששם איזה 100+ אנשים מצביעים במרכז הליכוד, רובם המכריע מצביע בעד משה פייגלין, ולא מצביע עבור דן מרידור, כי דן מרידור שנא ערבים כאילו. ואחר כך, פחות מרבע מאלה מצביעים בכלל לליכוד לכנסת. זאת אומרת, פה נאה דורש נאה מקיים. זה נקודה מרכזית אחת. הנקודה המרכזית השנייה, ואני לא יכול להשתחרר מהדבר הזה, בואו נדבר בכלל על זיופי בחירות. אני, כאיש מדעי מדינה, סולד מהתופעה הזאת. אני חושב שצריך לנקות את השיח הפוליטי ואת ההתנהגות הפוליטית בכלל מהתופעות האלה. אבל למשל, שאנחנו דיברנו על החרדים, ואני מסכים עם מוחמד, אסור להיכנס לקלפי בין 2-4, כי זה תחיית המתים. אז אם כבר, עכשיו, אני גם חשבתי ואמרתי את זה במכון ישראל לדמוקרטיה בעבר באחת ההזדמנויות. שימו מצלמות אינטרנט בתוך הקלפי, שאנחנו... מעולה, אגב, זו צריכה להיות החלטה, הולכת להיות החלטת חוק של... אבל לא בהאזנות סתר, ואני חושב גם שהשופט מלצר טעה, והוא לא נתן גיבוי לאוכלוסייה הערבית, כי הקונוטציה הייתה שלילית, והקונוטציה הייתה גם פחד, כי אבל יש הבדל, אבל אני חייב לשאול אותך שאלה, ואני... סליחה, כי קלמן גם עשה את אותו תחקיר, וקראתי אותו היטב, ואחד הדברים שבולטים בהבדל בין הקלפיות במגזר החרדי לבין החברה הערבית, זה האיומים. כלומר, אין אנשים שבאים, גם לא משגיחים ערבים, שבאים ואומרים, איימו עלינו בבני ברק או בביתר עילית. יש כאלה רבים, יהודים שבאים ואומרים, שפתאום מוציאים אותה, פתאום מאיימים עליהם, פתאום לוקחים אותם לאכול, רוצים לחזור, לא נכנסים. עכשיו, אני שואל אתכם, עזוב עכשיו את כל הדיבור יהודים וערבים. יש פה בעיה. כן, אני תרמת לי להנחתה. האלימות היא לא בעייתית? יש משהו שאנחנו כל הזמן דיברנו על זה בבחירות המוניציפליות. הבחירות המוניציפליות בחברה הערבית, אני חייב להגיד, הן בחירות שבבסיסן בחירות בעיקר מושחתות ואלימות. עכשיו, בדרך כלל גם קיבלו יחס סלחני. זה מתחיל לזלוג לבחירות לכנסת. עכשיו, צריך להבין. ראינו בכפר מנדא, חודשים ארוכים של... בוודאי, שים לב, אני רוצה להגיד לך, אני פעם ראשונה שנשלחתי לחסות בחירות ב-96, הגעתי למצב שבאחד הכפרים היו 4 הרוגים. עכשיו, יש גם בעיה שאנחנו מודרים מהשיח הפוליטי בישראל. אנחנו מודרים גם מהתקשורת, אנחנו מודרים ממרכזי השיח הפוליטי, ולכן גם התופעות לא מטופלות. מתי התופעות מטופלות? כאשר הן משפיעות על הבחירות הארציות. ואני חושב שזה פה יש דפקט רציני, גם בהתייחסות לאוכלוסייה הערבית, גם בהתייחסות לתופעות השליליות. אבל כן צריך למגר את השליליות. כן, מוחמד, אני חושב שזה צריך לבוא מתוך החברה הערבית, כי כשאתם באים ואומרים, לא נוח לנו שהליכוד מבחוץ בא, שם מצלמות ועוקב, אני מבין את העניין הזה. אולי זה צריך לבוא אפילו לא רק מהליכוד, אפילו לא ממערכת אכיפת החוק, אלא מתוך החברה הערבית, שתגיד,
חברים, אנחנו רוצים בחירות נקיות אצלנו. עזבו את, את כל, לא את הליכוד ולא את כל חורשי רעתנו. אני לגמרי אתחבר בקטע הזה. אני דווקא החשש שלי הוא מתופעה הרבה יותר משמעותית. התופעה של יציאת הציבור הערבי ממערכת הבחירות, מהמערכת הפוליטית, אמרת, קראת כן. לה יהודית, אבל נקרא לזה באמת כן. הישראלית. הישראלית. והחשש שלי שככל שמגדילים את הלחץ על הציבור הערבי, מראים לו שההשתתפות בבחירות היא עסק מביש, היא עסק שיש בו זיופים, ועסק שיש בו איומים, ועסק שיש בו כל מיני דילים ועסקניות מלוכלכות כאלו, זה מוציא את הציבור הערבי ענקי שרוצה מעורבות אזרחית נקייה בתוך תהליך קבלת ההחלטות. וזה באמת מה שמדאיג אותי. בגלל זה אני חושב שהיום, דווקא לחבר את הסיפור הזה של הולכים עכשיו לחקור את הזיופים בחברה הערבית, למה רק החברה הערבית? לא, כי התלונות הוגשו על החברה הערבית. אבל זה בדיוק הבעיה. מנצר לא סימן את החברה הערבית. אני לא חושב שזה השופט. אני כן חושב שזה מגמה מפלגתית. שהליכוד הוא חלק מקמפיין שהערבים נוערים, ביבי או טיבי וכל הדברים האלה. זו ממשלת, זו מפלגת שלטון. היא צריכה להתנהג עם אחריות. היא לא מתנהגת עם אחריות לצערי הרב. אחריות של ממשלת שלטון, של מפלגת שלטון, היא דווקא כן למצוא את הדרך הכניסה, סולם הכניסה והעלייה של הציבור הערבי לתוך המערכת הפוליטית הישראלית, ולא להמשיך לדחוק בציבור הערבי יותר ויותר לפינה. מעניין. מוחמד דראושה וסלים בריק, תודה רבה לכם. תודה לכם. מאוד מעניין, תודה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, אחריה נשמע על התופעה שבה בתי משפט כופים אנשים בסיכון להיכנס למקלט בניגוד לרצונם. אגב זה... התחזית בחסות... חניה עם מפתח דיסקונט בחניוני סנטרל פארק נבחרים, גם בחגים. מחסני תאורה, המציגה את מעבררי פסיפיק 2019, מעוצבים, עוצמתיים, שקטים. חניה עם מפתח דיסקונט בחניוני סנטרל פארק נבחרים, גם בחגים. מחסני תאורה, המציגה את מעבררי פסיפיק 2019, מעוצבים, עוצמתיים, שקטים. חזרתי מבית ספר וראיתי טיפות דם בבית ולא הבנתי מה זה. סליחה. מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות סטאר 7, תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. פלס מודיעין, דיור מוגן, הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. בוים בוים מנדלבוים, בוים בוים מנדלבוים. מזרני מנדלבוים, שיהיה לכם לילה טוב. זה הולך לשלושה נושאים. אחד, מקלטים לנשים מוכות. זה אחד. שתיים, אוקראינה נבחר קומיקאי יהודי לנשיאות. למה זה נדבר? איך זה קורה? ושלוש... יהודי או איך זה קורה שקומיקאי? איך זה קורה שיהודי וקומיקאי? סיינפלד גם רצה, לא הצליח. ואז אנחנו נדבר גם על ספר חדש, ספר חשוב, המאה הישראלית, על הדרך שבה מדינת ישראל בעצם מעצבת, גם בעולם, אבל גם בוודאי דמותו של העם היהודי. אבל נתחיל עם, ונמצאת איתנו דוקטור לירז מרגלית, ופרופסור יוסי שיין, אבל נפתח עם לי ירון, כתבת רווחה ופנים הארץ. ובכן, המדינה מכריחה נשים להגיע למקלטים לנשים מוכות, בצו של בית משפט. זה דבר חדש.
כן, זו תופעה חדשה שבר פלג ואני דיווחנו עליה אתמול. בעצם אנחנו מבינים בחודשים האחרונים שנשים שנמצאות תחת איום מאוד מאוד גדול, ובמשטרה לא יודעים איך להגן עליהן. היו כבר מקרים בעבר של נשים ששהו במקלטים, יצאו מהן בבחירה, כשהן חותמות על מסמך שאומר שהן לוקחות אחריות ובאמת נרצחו אחרי זה. מתוך המצוקה הזאת המשטרה באה לבתי המשפט ואומרת להם, אני מבקשת שבניגוד לרצונן של האנשים האלה, אין אישו במקלט. עכשיו, אני חושבת שזה מעלה פה דילמה מאוד מאוד גדולה בסוף בין חירות לבין ביטחון. וצריך להגיד, במקלטים וברווחה מאוד מאוד מתנגדים לצד הזה, כי הם אומרים, זה תקדים שהוא מסוכן, זאת חצייה של איזה קו אדום שלא ראינו קודם. בחודשים האחרונים אין לנו מספר מדויק, זה למעלה מ5 מקרים, אולי 10. אבל זה חדש? זה לא היה עד היום? זה לא קרה. במקלטים אומרים לנו, בכל עשרות השנים שאנחנו קיימים, לעולם לא היה לנו מקרה כזה, ומשם גם באה התנגדות, כי במקלטים מסבירים שזה משנה לגמרי את כל הדינמיקה הטיפולית הזאת של אישה שמגיעה עם הילדים שלה מבחירה, כי היא רוצה לעבור תהליך, אלא מכניסים לשם מישהי שלא רוצה להיות שם, והעובדות הסוציאליות שהן מטפלות הופכות לסוערות. יכול להיות ש... ראינו גם את המחאות שבאו על רקע של גידול גדול במספר הפגיעות בנשים, רציחות של נשים, ואז מערכת אכיפת החוק אומרת, אוקיי, צריך לעשות פה איזו מחשבה מחדש, וזו התוצאה שלה? יכול להיות, היו תמיד ניסיונות כאלה של המשטרה, פשוט בתי המשפט התחילו לקבל את זה יותר, אבל דווקא פה ועל הרקע של הרציחות שהיו והמחאה בדצמבר, זה מצחיק, ראינו את התגובה אז של ראש הממשלה לכל האירועים האלה שאמר, הנה, אנחנו עושים את זה לא נכון, אנחנו יותר מדי שוב פעם ושוב פעם משקיעים במקלטים, שזה הפתרון היחיד שיש לנו להציע, ולא נוקטים בצעדים אמיתיים נגד הגברים האלימים. כן, כלומר, אבל הנקודה פה, אני מבין, ואז הוא דיבר באמת על הזיקים אלקטרונים וכולי, זה עוד לא נכון, שזה בדיוק שזה בדיוק הפתרון שיכול למנוע את המקרים האלה. בואו נדייק את המקרים האלה. המקרים האלה שהמשטרה שולחת למקלטים לנשים מוכות, מגיעים ממגזר שבו אישה לא מקבלת, לא גיבוי, לא רק ממשפחתה, וגם ממשפחתה הקרובה, משפחת הדם שלה. כלומר, היא בסכנת רצח מיידית. ולכן המשטרה באה ואומרת, אין לי פה פריבילגיה לשחק ולנסות ולשים פה אזיקי ברזל. אני צריכה להציל אותה כי ישחטו אותה או יירו בה ברכב הסבא שלה. יותר מזה, בכל המקרים של מה שאנחנו קוראים רצח על רקע חילול כבוד המשפחה, הרוצח הפוטנציאלי הוא לא אחד. זה יכול להיות האח הזה, זה יכול להיות האח הוא, זה יכול להיות הבן דוד, ולכן... או הסבא. אין ספק שאנחנו מדברים על מקרים מאוד מאוד קשים, אבל גם אין ספק שיש עוד פתרונות, ושלא יכול להיות שזה יהיה הפתרון היחיד. בדיוק כמו שהזכרת, כמו חוק האיזוק האלקטרוני, אני חושבת שיש טעם מאוד רע, כשאנחנו רואים שלא המדינה ולא המשטרה הולכים רק על הפתרון האחד היחיד שקיים כבר הרבה זמן. אבל אני לא חושבת ש... אז מה, איזה עוד פתרונות יש? אני חושבת שאחד, האיזוק זה בהחלט משהו שיכול מאוד לשנות. כפר שלם... לא, זה לא כפר שלם, יש בדרך כלל מספר, גם מספר רב של חשודים פוטנציאליים שאפשר לתת את החוק הזה של האיזוק. יש פתרונות של חול, יש פתרונות של דירות מסתור. המקלט הזה צריך להבין שהוא מקום טיפולי, וזה לא צריך להיות המקום שבו יש אישה שלא רוצה להיות שם שמשתוללת. הדירות מסתור, הדבר שקיים, זאת אומרת, דירות מסתור, כלומר שהמשטרה או המדינה תייצר מקומות מסתור באמת לנשים שנמצאות תחת איום של רצח על כבוד המשפחה? כן, ואני חושבת שבעיקר צריך להגיע לפתרון שהוא בהסכמה של אנשים. כלומר, לא יכול להיות שאנחנו ב-2019, בעידן של מיטו, שכולם, אני חושבת שיש הסכמה גורפת על זה, ואנחנו בסוף לוקחים אישה שלא עברה על שום חוק, שלא עשתה שום דבר שמשאר, ואנחנו דה פקטו קולעים אותה, היא במעצר. לא, זה ברור. לא, אז אני אומרת, וגם לקחת את זה לכיוון השני, כלומר, למה לא עוצרים את הגברים האלה בעצם? בסדר, יש מקרים מורכבים שיש הרבה חשודים, ויש גם מקרים שיודעים בדיוק על מה מדובר, על מי מדובר ומי מאיים עליו, ואומרים, אין לנו מספיק ראיות בשביל לעצור אותו. עכשיו, לא שאנחנו רוצים להפוך לחברה שעוצרים בה את כולם בלי ראיות, אבל מה שאני אומרת זה שנגד האישה הזאת בטוח אין ראיות. לא, היא בטוח לא עשתה כלום ואתה עוצר אותה. קראתי בדיוק מזה המקרים האלה. במקרים האלה בחברה הערבית, בחברה הבדואית, את א' לא יכולה לעצור חשוד, אין חשוד, הוא לא עשה שום דבר. את יודעת שבמשפחה מתחילים לדבר עליה כבעייתית. את יודעת בשלב הזה שיש לה צלב על הראש, כן. מתישהו הכדור יירה. את לא יודעת מאיפה הוא יבוא, יש בעיה, את לא יכולה להכניס לכלא את כל המשפחה ולשים אזיקים על כולם. שוב, זה לא... וכאן אנחנו חוזרים לשאלה, זה ברור שהפתרון שהמשטרה מצאה הוא פתרון לא טוב. הוא לא טוב, היא לא אשמה, היא לא עשתה שום דבר. אבל במתח הזה, שבין זה לבין הסיכון שהיא תירצח, שאלה מה עושים? השאלה מה עושים, והשאלה אם אין פתרונות יותר טובים. ושוב, אני אומרת מה שמספרים מנהלות מקלטים שמטפלות בנשים האלה עצמן, שבסוף גם האישה שלא רוצה לעבור תהליך לא מרוויחה מזה, וגם שאר הנשים במקלט נפגעות.
טוב, הם יצטרכו למצוא לזה פתרון. היה פעם תוכנית לשלוח לחול, אבל גם זה לא מספיק, במיוחד במשפחות מסורתיות כאלה, כי הם מגיעים גם לחול. תודה, לירון, כתבת הרווחה והפנים של הארץ. דוקטור לירז מרגלית, מומחית לפסיכולוגיה פוליטית, המרכז הבינתחומי, אתמול נבחר באוקראינה קומיקאי. זה לא חדש ששחקנים נבחרים לראשי מדינות. רגע, צריך להוסיף עוד משהו, לא סתם קומיקאי. האיש הוביל 3 או 4 שנים סדרה. סדרה טלוויזיה, שבה הוא כיכב בתפקיד נשיא אוקראינה, ויום אחד הוא אמר, רגע, למה לא אני? ונתמך על ידי טייקון שחי בישראל. יהודי, כן. כן, קצת זה. והשאלה מה מוביל כל כך הרבה אנשים רציניים, נניח, עוד רגע תגידי לנו אם כן או לא, באוקראינה, לבחור בבן אדם שאין לו ניסיון בשום דבר, אנחנו לא יודעים כלום על הידע שלו במשהו, חוץ מזה שהוא שחקן טלוויזיה וקומיקאי טוב. תראה, קלמן, השאלה שלך כבר משעשעת אותי, אני גם אסביר למה. שמח, שזה אני פה. אנחנו מדברים על מה מביא כל כך הרבה אנשים באוקראינה, כאילו כאן ולא יכול לקרות לנו, כאילו כאן אנחנו בוחרים רק... סגע, תגיד לו, תביאים פה בנתניהו, בגלל אידיאולוגיה, לא כל הדברים האלה. ליצן, שחקן, קומיקאי. אז זה קורה לכולנו, וזה באמת משהו, עוד דוגמה שמראה לנו שאנחנו מחליטים עם הרגש, ואנחנו אף פעם לא שואלים את עצמנו את השאלה הנכונה. אגב, גם טראמפ היה שחקן קודם, גם אם נסתכל על יאיר לפיד, השאלה שאנחנו שואלים את עצמנו זה עד כמה אנחנו מזדהים עם הבן אדם, עד כמה היינו שותים איתו כוס קפה, עד כמה הוא אהוד מבחינתנו, עד כמה הוא מעורר בנו אמון. כלומר, כשאנחנו רואים... יש מדי בין כוס קפה לבין... המקבילה של זה זה שבישראל מריאנו היה נבחר לנשיא, כי הוא חיכה את נתניהו וזה עבד טוב. לא, אבל מה שהוא עשה... לראש ממשלה. אז זאת נקודה מצוינת שהעלית. כי אנחנו לא מדברים על חיקוי קומי. כשאנחנו מדברים על הנשיא הספציפי שנבחר עכשיו, אז אנחנו רואים מישהו שבאמת גילם תפקיד כנשיא. אני אתן לך רק הקבלה, אנלוגיה לזה. היה סדרה בטיפול עם אסי כהן, ועם אסי דיין, סליחה. ומה שהוא סיפר אחר כך שהמון אנשים, הוא שיחק את הפסיכולוג, והמון אנשים אחר כך התקשרו אליו וביקשו ממנו עצות. כלומר, אנחנו רואים שאנחנו לא יכולים לעשות את ההבחנה, את ההפרדה הזאת בין הבן אדם שמשחק תפקיד. כי כשאנחנו רואים בן אדם שהוא משחק תפקיד, אז אנחנו בעצם מרגישים אליו משהו, אנחנו מזדהים איתו. אז בעצם המנגנון שלנו, של הקבלת החלטות, עובד בשני שלבים. תחנת הממסר הראשונה היא תמיד הרגש. אין הבדל בין תרבויות. רונלד רייגן נבחר לנשיא ארצות הברית בשנות ה-80, אבל במשך שנים הוא היה פוליטיקאי, מושל קליפורניה, וכבר שהוא היה שחקן בשנות ה-40 ו-50, הוא היה לדעתי יושב ראש הגילדה של השחקנים, הוא התעסק בפוליטיקה. זה לא בא לו משום מקום. אנחנו מכירים דמות, ואנחנו מבינים גם את המראה הנשיאותי וכולי, וכל הדברים. יש הבדל, אבל פה אני שומע שאחד הדברים שאולי הבחירה בו הייתה סוג של הטרלה, סוג של מחאה נגד... 73% בחרו בו. על מה? אז אני אגיד לך על מה. כי אנשים בעצם רואים אותו, אומרים לעצמם, אנחנו רוצים משהו חדש, זה מה שיש מול העיניים, אני מרגיש אליו, אני מרגיש אליו אמפתיה, אני מרגיש אליו הזדהות. בעצם הוא משחק תפקיד של נשיא. אנחנו לא עושים את ההבחנה בין המשחק, בין זה שבן אדם משחק תפקיד, לבין מי הוא באמת. ואתם צ'רלי שין ששיחק את הנשיא בסדרה הבית הלבן, היה רץ באמת מתמודד לבחירות בארצות הברית, היה לו סיכוי? בדיוק, כן. היה לו סיכוי לקבל אחוז גבוה מהקולות, וגם אני אסביר למה. בואו נבין שנייה איך עובד מנגנון קבלת ההחלטות. תחנת הממסר הראשונה היא הרגש, והרגש תמיד פועל באמצעים לא מודעים. אחת שבעצם ההחלטה כבר נתקבלה בלי ידיעתנו, אנחנו מלבישים עליה באופן מלאכותי טיעונים רציונליים, כי אנחנו לא רוצים לתפוס את עצמנו כלא רציונליים. אבל זה מנגנון עתיק, הרי אנחנו כל הזמן דיברנו גם קודם לכן. אנחנו בסופו של דבר יונקים, חלק מלהקה, בוחרים זכרי אלפא וכולי. זה מנגנון שהתפתח במשך מיליוני שנים באבולוציה, זה מאוד נכון. ואיך זה מתרגם לבחירה בדמות של ליצן? אז היית אומרת לי, להפך, הייתי יכול להבין, אני יכול להבין דמויות גדולות מהחיים, דמויות שהן נראות כאילו נשיאותיים וכולי. פה זה כאילו, ועוד יהודי, באוקראינה, בבאבי יאר. הדמות שהוא שיחק, חשוב להבין, זאת נקודה נהדרת שהעלית פה, כי הדמות שהוא שיחק בסדרה היא לא דמות של ליצן, הוא דמות של בן אדם שבעצם היה מורה בתיכון, והקליטו אותו, ואז הפכו אותו לנשיא, והוא היה נשיא מצוין בסדרה, ואז בעצם אנחנו אומרים, אם הוא היה נשיא מצוין בסדרה, אם הוא שירת אותי נאמנה, אם הוא עשה את כל ההחלטות הנכונות, בדיוק כמו המקרה של אסי דיין, ואגב, זה לא המקרה הראשון בהיסטוריה, היה את המקרה של היועץ ארתור פינקלשטיין, הוא ראה בעצם בן אדם, הוא ראה את... מי זה היה? וורן הרדינג. בעצם הוא ראה את הכריזמטיות שלו, הוא ראה כמה אצילי, הוא ראה את כל הבאס, הוא אמר, הוא יהיה נשיא מעולה, בלי שום קישורים. לא, פינקלשטיין לא נולד בזמן הרדינג. לא, זה היה ארתור.
ארתור פינקלשטיין לא יכול להיות ארתור פינקלשטיין, אבל... טוב, אל תריב, מה שאני טועה זה אם את מנתחת כפסיכולוגית מהצד את האירוע הזה, או שאת מסנגרת על המצביעים. לא, אני אומרת שאנחנו לא יכולים לעשות ההפרדה, אנחנו גם כאן, אם אנחנו נבחן את איך אנחנו הצבענו לנשיא, אנחנו לא שאלנו שאלה אחת, שהיא השאלה החשובה, אנחנו לא שאלנו מי מתאים מבחינת הכישורים שלו להתמודד עם האתגרים הנוכחיים. כל ההחלטות שלנו היו מוטות רגש. טוב, אנחנו מוטי רגש והולך להיבחר פה נשיא יהודי, נבחר נשיא יהודי, יש ראש ממשלה יהודי, אני... רוצה לעבור לאוקראינה. לא, אני מאוד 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 מודאג. אשרי יהודי פוחד תמיד. דוקטור לירז מרגלית, תודה רבה. ועכשיו ספר חדש מספר על המאה הישראלית, מאה שבה ריבונות מדינת ישראל מעצבת את היהדות ואת העם היהודי כולו, ומנפצת את תבנית הקיום ההיסטורי של גלות ותקומה. שלום למחבר הספר ידידי, פרופסור יוסי שיין, ראש בית ספר למדעי המדינה באוניברסיטת תל אביב, ומכון, המייסד המכון לציוויליזציה יהודית באוניברסיטת ג'ורג'טאון. שבר לנו הזמן. יפה. עכשיו, בעצם... בעצם, ואני, אני, יוסי, אנחנו מכירים הרבה זמן, וזה ספר שאתה עוסק בו הרבה שנים. תן לנו ב, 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 אתה יודע, אני יודע שזה קשה בקליפת אגוז את המסקנה. זהו, נגמרה היהדות. ההשפעה מגיעה רק מישראל. היהדות כבר לא חיה בגולה. כאילו חיה, אבל לא משפיעה יותר. אין ספק שאנחנו נמצאים בפאזה היסטורית יוצאת דופן, אולי המרכזית בהוויה היהודית, מה זו מעולם, אפשר לומר, שהיהדות והיהודים מוגדרים ויוגדרו גם בעתיד על ידי ההוויה ועל ידי הקיום של מדינת ישראל. המרכזיות של מדינת ישראל היא הדבר הכי מהדהד היום בעם היהודי, והיא גם מהדהדת במרכזים אחרים בעולם, בגלל היותה של מדינת ישראל שוברת, מן, הייתי אומר, מן מסגרות עבר כפי שאתה תיארת. העם היהודי היה ידוע כעם תפוצתי, כעם גולה, כל המונח של גלויות, של תפוצת, בכל האנציקלופדיות תמיד דיברו על היהודים, והנה רוב העם היהודי יחיה במדינה היהודית כבר בקרוב, והמדינה הזאת היא זו שמגדירה את כל מטרתו, את כל מאווייו, כשבט לאומי, בראש ובראשונה. זה דבר שמחזיר אותנו אולי מבחינת ההוויה לימי בית ראשון, זה דבר שלא היה בהיסטוריה, היו כמובן אפיזודות שאני מדבר עליהן. גם בבית שני התפוצה הייתה גדולה מאוד. תפוצה גדולה מצרים, מאוד. רומא. בימי החושמונאים היה לנו בית לאומי, אבל אין מה להשוות את עוצמתו של הבית היהודי הלאומי אז לעוצמתה של מדינת ישראל היום, ולכן אנחנו נמצאים באמת בשלב... באמת יוצא דופן, לכך יש השלכות, כפי שאמרתי, מרחיקות לכת. אבל זה לטוב ולרע. אם מסתכלים עלינו יהודי העולם, יהודי ארצות הברית, על מה שאנחנו עושים פה, וכועסים עלינו לפעמים על מה שאנחנו גורמים להם. אני עוסק למשל בשאלה, מה קרה לעם היהודי חסר הריבונות במדינות הליברליות? הוא פיתח אתיקה מסוימת. הוא פיתח תפיסה יהודית של מוסר, מה שהוא קרא לו מוסר הנביאים. עד שזה יתפתח למה מוסר שנקרא... מוסר החלשים. מוסר הנביאים, מוסר תיקון עולם. בעוד מדינה ריבונית חייבת לעסוק במוסר הריבוני. כמו שהראל אמר, כשהיינו חלשים היה לנו מוסר נהדר. לכן אני אומר, ולכן כל ההכרעות המוסריות שמתקבלות הן הכרעות שבאות עם עוצמה, הכרעות שבאות בלי עוצמה, אני עוסק בהן, מה יש בהן מוסרי? לכן הרב שך תמיד, אני אומר, המשפט המפורסם שלו, אשרינו שאנו מעם הנרצחים ולא מעם הרוצחים, ומה לקח את זה לדיכוטומיה מטורפת. אין ספק. אבל אנחנו היום לא יכולים, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להגיד, אשרינו שאנו מעם הנרצחים. אין ספק שהתיאולוגיה היהודית, התפיסה היהודית של עצמה, הלכה ואלדירה את היעדר הריבונות עד כדי קידוש קידוש השם. מוות על קידוש השם. מדינת היהודים איננה מקדשת יותר מוות על קידוש השם. היא רואה בו משהו שאנחנו אמנם אומרים את זה, שהוא מתי קידוש השם, כל עוד זה קשור למכורה. הגנה על המולדת, הגנה על החיים הריבוניים. אין עוד יותר דבר כזה ללכת כצון לטבע. כל הדבר יותר הזה... יותר נעלה אתה... להרוג את האויב שלך מאשר להרוג. הזיכרון ההיסטורי להרג, שלנו, כן. תחשוב, לא הייתה היסטוריה ליהודים. כתבו היסטוריה, יוספוס כתב היסטוריה, ועד המאה ה-19 לא כתבו היסטוריה. התחילו לכתוב היסטוריה במאה ה-19 עוד פעם. התחילו לכתוב את זה בגרמניה, אחרים, קרץ ואחרים. מדינת ישראל כותבת את ההיסטוריה בצורה שונה. המרכזיות היא ההוויה הריבונית. עכשיו, יש לזה שאלות מרחיקות לכת. הוויכוח הפנימי שלנו מהדהד גם בתפוצות, כמו שאמרת. האם אנחנו נהיה, בוא נגיד, מדינת הזנק, או האם אנחנו נהיה מדינת הלכה? מה במנעד הגדול הזה? זה מהדהד שם כלפינו, מהדהד אצלנו כלפיהם. כמה אנחנו חייבים לקחת גם אותם בחשבון. גם כלפיהם, גם כלפי העולם הנוצרי. תחשוב זה מאוד מעניין. בעצם שינוי עצום, הקמת מדינת ישראל, וזה אתה כותב, מחייבת שינוי בתיאולוגיה הנוצרית. אמר לי פאדר מקמנס, האב מקמנס, שהקמת מדינת ישראל והכרה בסוף של הכנסייה הקתולית במדינת ישראל ועל שעולה לרגל פרנסיסקו לקברו של הרצל, זה השינוי התיאולוגי המרכזי מאז לותר,
מאז המאה ה-16. למה? כי עבור הנוצרים, ריבונות יהודית שהלכה לעולמה בסוף בית שני, הייתה הוכחה לעליונותה של הנצרות, וכמובן לשליחות של ישו ושל פאולוס. לא יכולה להיות יותר ריבונות. כשהרצל מגיע לאפיפיור, פיוס העשירי, ומבקש מול להכיר, הוא אומר, אי אפשר להכיר בכם. אין דבר כזה ריבונות יהודית. והנה, הריבונות היהודית מזעזעת את אמות הסיפין של הנצרות. זה לא רק בקרב הקתולים, בקרב האבנגליסטים, בקרב כל המערכות האלה, שחייבות לחשב מסלול מחדש, לא רק בנושא הנוסטרה אתאטה שהיה בשנות ה-60 לגבי האנטישמיות ורציחת ישו, אלא לגבי מושג ריבונות. ולכן, אחים בוגרים אתם שלנו, ולא עוד מה שהיה קודם. לא סינגוגה. לא רק זה, תחשוב שבתחילת הדרך, אם אנחנו מדברים על הנוצרים וזה נושא שמעניין אותך, בתחילת הדרך, אצל אוגוסטינוס, מהמאה הרביעית, היהודים היו עד, היהודים כעד, הם חיו כעד לישו. הם היו המושג שבסך הכל שומרים עליהם, אומר, אל תארגים, אל תארגו אותם, כי הם רק עד. פתאום מדינת ישראל היא העד המרכזי להוויה היהודית ולישו עצמו גם כן, כחלק מתוך מה שקרה כאן. וזה דבר שהוא, מבחינה תיאולוגית, אנחנו לא עוסקים בזה, ישראל אין זמן לעסוק בשאלות האלה, אבל הרבה עוסקים בזה בעולם, ולא בכדי אתה רואה את ההתגייסות הזאת. עכשיו, יש פה שאלות נוספות שהן פנימיות למדינת ישראל, שהן מאוד מאוד קרדינליות. מה קורה לנו? איך קורה לנו? כל המערכות האלה של ההוויה הישראלית, לאן היא תלך? האם אנחנו באמת שבטים, איזה משפחה מסוכסכת, כל הדברים שאני עוסק בהם, אבל מראה את המקבילות שלהם בכל שאלות הגיור. תחשוב למשל שמדינת ישראל זה המדינה היחידה, אני טוען, שיש בה גיור בלי דת בכלל. גיור סוציולוגי. בישראל מגיעים יהודים שאינם יהודים בגלל חוק השבות, ועם השנים הם יהפכו ליהודים. אין שום מדינה, אין מקום יהודי אחר שזה קורה. התהליך של העליונות הזאת של המדינה הוא באמת בעל יכולות עצומות, יש לו אתגרים, יש לו ממש, הייתי אומר, אחריות עצומה להיסטוריה היהודית אחורה ולעתיד היהודי קדימה. פרופסור יוסי שיין, המאה הישראלית, תודה רבה לך. תודה לכם שרחתם אותי. פסח שמח. לצאת בלי לחזור, תערוכה חדשה על יהדות המזרח, מה נשאר מאחור אחרי הגירוש. זר היה כל כך, הייתי אז מוכרח לפרוס כנפיים ולעוף. בן אדם כעץ שתול על מים, שורש מבקש. בן אדם כסנה מול השמיים, בובו ארת אש. תערוכה חדשה במוזיאון ארץ ישראל, לצאת מבלי לחזור. תערוכה שמתארת מה נשאר מאחור אחרי... מחווה ליהודי ארצות ערב ואיראן. שגורשו. שלום לדנה אבריש. ערב טוב. יוזמת, עוצרת ומעצבת התערוכה. כן. בוא נתחיל בעובדות, ספרי לנו על התערוכה הזו. זו תערוכה שנמצאת כרגע במוזיאון ארץ ישראל בתל אביב. תערוכה שיזמתי אותה, התחלתי את העניין הזה כבר לפני 3 שנים. אני דור שלישי ליהודים יוצאי איראן, לבנון וסוריה. והרגשתי שליחות נורא נורא גדולה להביא את הסיפורים שלהם. שמעתי המון, גדלתי בבית אבא על סיפורים מקסימים, על מוזיקה ערבית. אני זוכרת את סבתי ששומע תום קולטום ונחשפתי להמון סיפורים, ודבר נוסף היה, גם הרגשתי תוך כדי מחקר, גם האוניברסיטאי, בתואר השני שלי בדיפלומטיה, אני לומדת את הקהילות האלה, מדובר ב-11 קהילות בעצם, 11 קהילות של ארצות ערב ואיראן, ממרוקו, אלג'יריה, טוניסיה, לוב, מצרים, עדן, תימן, איראן, עיראק, לבנון וסוריה. אני רואה שזה קהילות מאוד, מאוד מיוחדות, עם עושר תרבותי אדיר, ואני מבינה שזה משהו שהלך לאיבוד, שלא דיברנו עליו עד היום, ומאוד חשוב לי להביא אותו. מה גם שגם נושא הפליטות, פליטות היהודית, שהיה לגמרי נעלם מפני השטח, לעומת הפליטות הפלסטינית, הרגיש לי שזה לא נכון, שזה לא בסדר, ואני... מה את מראה בתערוכה הזו? אני מראה... זה תחקיר מאוד גדול שעשיתי, ואני מראה גם צילומים וגם חפצים, שכל חפץ מאיר... אנחנו כרגע רואים את מיצב המזוודות שיצרתי בהשראת אותה מזוודה אחת שנתנו ליהודים כשגירשו אותם מארצות ערב ואיראן. מדובר בכ-850 אלף יהודים, פליטים יהודים. נתנו להם מזוודה אחת ואמרו להם, במזוודה הזאת אתם שמים את
כל עולמכם ורחלה בדון רג'אה, שזה גם שם התערוכה. זה חותמת שהוחתמה על דרכונים, תעודות יציאה של אלפי יהודים. יש פה בעצם חשבון כפול. אחד עם ההיסטוריוגרפיה של מדינת ישראל, שהעלימה לחלוטין את סיפור הגירוש הזה. אף אחד מאיתנו, אנחנו ילידי שנות ה-70, לא למדנו בבית ספר על הגירוש, לא הכרנו שום דבר. זה נשמע כאילו, אולי אפילו זה אסון גם, כי זה היה מייצא איזה סוג של איזון מול הפלסטינים, אבל מילא, ניחא, לא למדנו על זה. דבר שני, זה גם חשבון מול השכנים, שבמשך מאות שנים, אם לא אלפי שנים, חיים ביחד, וביום אחד, איכלה. אתה נוגע בנקודה מאוד חשובה, וזה ממש ככה. זאת אומרת, במשך 70 שנה, אנחנו לא רואים את הסיפור הזה שסופר, לא לומדים עליו בבתי ספר, במערכת החינוך. ורק ב-2016 מוקמת ועדת ביטון שאומרים, בואו ננגיש את הדבר הזה ליהודים, לבתי הספר במערכת החינוך. עד אז זה לא קורה, ובאמת הרגשתי את הצורך הזה, ובתערוכה אני מביאה את שני הצדדים האלה. אני מראה גם עושר תרבותי מאוד מאוד יפה, וגם לצד העושר התרבותי אני מראה את הדברים הקשים שהם עוברים שם. אז זהו, כי יש משהו מאוד מתעתע בסיפורים של יוצאי ארצות ערב. מצד אחד איזה געגוע על איזה חיים נפלאים שהיו שם, ומצד שני, היו פרעות, והיה פרהוד, והיו כל מיני דברים כאלה. הנה, את מאיראן. יש רק מאיראן, סוריה, וסוריה זה עלילת הדם, אחת הקשות במאה ה-19. נכון. איראן זה הנושא משהו, ובכלל, במשך שנים, התעללות שיעית ביהודים, נכון. תלוי בתקופה, וגם בעיראק, הפרהוד. תשמע, הסיפורים הם מזעזעים, באמת יש סיפורים מאוד מאוד קשים, ויצא לי, המפגשים עם האנשים, זה מדהים, כי יש איזה מין ערגה כזאת, המון אנשים היו לאומיים, אתה רואה עיראק, אני פגשתי פליט עיראקי שיצא מעיראק כששלשלאות לרגליו, והוא מובל לשדה התעופה, ואני אומרת לו, תגיד, איך אתה מרגיש? איך אתה מרגיש פליט? מה אתה מרגיש? הוא אומר לי, מה זה? אני לאומי, אני עיראקי. הם הרגישו חלק מהחברה. תסבירי את זה אבל, תסבירי את זה. קודם כל ככה, אני רואה למשך כל התהליך וכל התחקיר, אנשים, היה להם, אתה יודע, נורא קל לנו לזכור, ואנחנו מעדיפים לזכור את הטוב. אבל יחד עם הטוב הזה גם היה המון קושי. היו דברים קשים שהם עברו, ואסור לנו להתעלם מהם יותר. זאת אומרת, אנחנו חייבים לשים את זה על השולחן, להתייחס אליהם. לצערי, ואתה הזכרת את זה, מדינת ישראל לא הצליחה בעבר, ולא היה לה כנראה גם את... עניין אותה, כי עניין אותה רק... אני אומר את זה בכאב ובכאב לא, עניין אותה, שוב, כי אני אסביר לך גם, למשל, מיצג המזוודות, ואני אקח פה זה. ברור שהמזוודות של מי שגורש ממדינות ערב, הם ברמת המכה, הם פחות מהמזוודות שאת רואה באושוויץ, של נניח של ילדים שלא ישובו לשם. אז נניח, אז בשנות ה-50, אז במשקל של האסונות, אני לא אומר שעשו, אבל אז ברור שהסיפור הזה קצת נדחק. אבל היום, הנה אנחנו פה, וזה אחורה. חייבים להעלות את זה, חייבים לדבר על זה, והנה התערוכה באמת מדברת על כל הדברים האלה, אבל אנחנו גם רואים עושר תרבותי אדיר ומקסים. אנחנו רואים יצירות נפלאות של יהודים, אנחנו רואים אותם זוכרים במדליות, באיגרוף, במשקל נוצח. מוזיקה, גם בעיראק, גם במרוקו. למעשה היהודים, ברגע שנכנס, היה כיבוש במאה השביעית, הכיבוש האיסלאמי, ותחת שלטון איסלאמי, היהודים היו במעמד נמוך, מעמד של דינים. ברגע שהם במעמד נמוך, היו חקיקות מפלות, היו גזרות מאוד קשות שלהם. באמת, דברים שאני קוראת אותם, ואני אומרת, איך יכול להיות שאף פעם לא ידענו ולמדנו את זה? והיו עליות ומורדות בחיים שלהם שם. זאת אומרת, עוד פעם, עם כל זה שהם חיים בתהליך מאוד... כאילו, חיים קשים, גם עושר תרבותי גדול. קצת מוזר שתערוכה הזו מגיעה רק עכשיו, לא? כן. הגעתי לעולם לא מזמן. אני כבר, אנחנו נגיע את זה. פתוח בפסח, כן? זה פתוח. רואו את זו לראות את התערוכה. נכון, מוזיאון ארץ ישראל. מוזיאון ארץ ישראל, בכלל מוזיאון יפה, מוזיאון טוב, מוזיאון חשוב. תודה רבה. דנה בריש, תודה רבה. תודה לכם, חג שמח. חג הפסח הוא חג החירות. הפרופסור יובל אלבשן חקר את סוגיית החירות. והוא איתנו. הוא איתנו. מי שם ישר פה. ערב טוב, ערב טוב. הפתענו אותך מצד שמאל. אנחנו עם סדרת תוכניות שלך מדברים חירות בכאן רשת ב'. מה זה חירות? או, זו השאלה. זה שווה שנה של תוכניות, לא? נכון, ואנחנו בסוף התרכזנו בארבע תוכניות, אבל שבעצם אנחנו שואלים המון שאלות שבעצם זו אותה שאלה. האם חירות היא חירות כאשר אני עושה כל השעל ראשי, כל מה שאני רוצה, כשאין לי שום לא גדרות ולא גדרים, אני חופשי לרוץ בכל השדה, או להפך, כמו שאמר רבי יהודה הלוי עוד בזמנו, רק מי שיש לו בעצם גדרות. רק עבד השם.
עבד השם הוא לבדו חופשי, והיתר הם עבדי הזמן. זה נכון, עבדי עבדים הם עבדי הזמן. ישראל לובוביצ'נית... אבל לא רק הוא, גם אלקום איקס אמר לנו, כותב באוטוביוגרפיה המפורסמת שלו, שהתקופה שהוא חש הכי הרבה חירות, הייתה כשהוא היה בכלא, וכך גם נלסון מנדלה. ויש לנו כמובן הסברים לזה, שאנחנו גם דנים בהם בסדרה, כי כשאנשים מרגישים שיש להם איזה גדר, אז הם מעיזים לגשת עד לגדר ולגעת בה. לעומת זאת, כשהכל פתוח לכאורה, אז הכל סגור. ואותו העזרה למשל שאלה זה, ואני, השאלה גם, קודם כשאתה עושה תוכנית כזאת, אני הולך איתך למדיום קצת, מה, הרי הפילוסופיה מתעסקת בזה בלי סוף בשאלת החירות, לדעתי אף אחד לא מצליח לתת תשובה. אתם מביאים סיפורים בעצם, אתם מביאים את החירות דרך סיפורים, לא דרך חגות. גם וגם, יש גם סיפורים, כולל סיפורים של אנשים שמתעסקים, שממש עברו את זה עכשיו. התוכנית למשל שהיום עוסקת בפליט סודני, הראשון שקיבל מוטס עם אלי, הראשון שקיבל את מעמד מבקש המקלט פה, לכאורה הגיע לחירות אחרי שעבר את כל דרך התלאות, אבל הוא למעשה חולם להיות בארצו עם המשפחה, מבחינתו כאן זה לא חירות. הנה הוא יכול עכשיו, כאילו הפילו את הנשיא. אנחנו שואלים גם דוגמאות נוספות, בתחומים נוספים של חירות. הרב רפי פוירשטיין למשל, שעושה מאבק שלם כדי שבנו אלחנן, שהוא עם תסמונת דאון, ינסה ויקים משפחה. מה שהחברה, וכולנו בעצם מתורגלים לחשוב שהם לא רוצים והם לא מוכנים, והוא מראה שהכל זו הקנייה החברתית. דיברנו גם בהקשר שלכם עם קרמית גיא, שסיפרה לנו על תחושת השחרור שלה כשהיא יצאה מרשות השידור, שהיא כבר לא חייבת לשאול את השאלות הכי מחודדות קלמן, שהיא לא חייבת להיות הכי מדויקת הראל, שהיא יכולה להיות לגמגם. הנה, אני מגמגם, אני בחירות תמיד. אני איש חירות מי, אתה יודע, הכל, פוליטי והכל. וכמובן שאלנו גם הרבה מאוד שאלות שקשורות למסורת שלנו, ליציאת מצרים, האם באמת יצאנו מעבדות לחירות, או כמו שפרופסור יאיר זקוביץ' אמר אצלנו, יצאנו מעבדות לעבדות, חברים, מעבדות פרעה לעבדות השם. עכשיו הוא אומר, הוא קורא לזה עבדות השם ולא עבודת השם. ואז הוא שואל, האם באמת אנחנו חופשיים? והשאלה... זה גם שאלה האמת, ה-OECD הזה לפעמים שלנו, כאילו, זה סוג של עבדות. אבל יותר מזה, הוא שואל, האם בכלל אדם שהיה עבד יכול להיות חופשי? עכשיו, לנו יש את התשובה שלנו מהאגדה. דור המדבר הוא דור שלא יכול ללמוד להיות חופשי, ולכן הוא היה צריך למות במדבר את 40 השנה, ורק הדור הבא יכול היה להיכנס וגם לארץ. וגם זה לוקח אותנו למה שאנחנו נוהגים לראות כאיזה קרב נרטיבים כאלה, כי בעצם חירות זה משהו שכל המערכת הפוליטית, לא אצלנו, אלא בכלל, משתמשת בו כל אחד עם החירות שלו. חלק מהחירות שלך זה להרוג אותי, זה גם חלק מחירות, נכון? אוקיי. כי אנחנו בעניין של נרטיבים, אין גבולות לחירות. נכון, אז אנחנו אומרים שהחירות של אחד היא השעבוד של אחר. נכון, ולכן אנחנו, עכשיו יש את התשובות שמקובלות בעולם, נגיד, של ג'פרסון וכולי, שהחירות שלי להניף את ידי נעצרת בחותם שלך קלמן, אבל זו גם שאלה נכונה. אל תעשה את השנוא עליך, הרידל הזקן. שאלות, מהי חירות וחירות מול שוויון, והדבר הכי מדהים שלמדנו בסדרת התוכניות האלה, שבניגוד למה שהיה נדמה לי שרק איפשהו במזרח אסיה, שם אתם יודעים הרוינגה של מיינמר והמיעוט המוסלמי בסין, רק שם אין חירות, גילינו שעמים שלמים נאבקים על חירות שלהם גם באירופה. מה זה באירופה? בספרד, אנחנו נדבר עם אורן ארי על הקטלנים ועל הבסקים, והדבר הזה ידהים. זאת אומרת, המאבק חירות, חברים, לא סתם יציאת מצרים, זה האירוע המשמעותי באמת, יותר מסיפור בריאת העולם בכל התיאולוגיה היהודית. בדיוק, זה, אני אומר לי, אנריך, תרשה לי להישען, זה הסיפור של החירות בכל העולם, ובאמת מדוברת. לכן מרטין לותר קינג, כשהוא חולם, בנאום האחרון שלו, הוא חולם לבוא לשם ולראות את עם ישראל חוצה את הים. ואתה יודע, מה יפה בזה, פרופסור אלבשן, ידידי היקר, שיכול להיות שבדיוק קראתי השבת, אתה יודע, אחד התיאוריות, יש 20-30% שאנחנו חיים בתוך סימולציה, שכל מה שקורה עכשיו, אני בתוך איזה מטריק, שאנחנו מדברים על חירות, ואנחנו יכולים רק לדמיין, הכל אשליה וכו'. שזה גם כן, האם חירות יכולה להיות חירות אמיתית? אבל איזה אשליה יפה זאת, לחשוב שאתה יכול יום אחד לעמוד מול הים, לחצות אותו, להיות משה את עצמך, כמו שכתב לנו ריבק, ממצרים, ולזכור את זה בכפות הרגליים. כמו אבא רוני חאוזן. אבל אחרי כל הסדרה, הוא תן את החירות שלך. החירות שלי, האמת, זה להשתחרר מהפחדים, זה להשתחרר מהעבר, זה לעשות ולענות סוף סוף על השאלה של בוב דילן, שאני בתור ילד כל הזמן הציקה לי. בוב דילן שאל, האם הציפורים חופשיות מכבלי השמיים? האם כשאנחנו רואים את הציפורים הן באמת חופשיות? והאם גם אנחנו, אנשים, לכאורה כולנו חזקים, יש לנו קול, יש לנו רמקול, יש לנו זה, אנחנו חופשיים? וואלה, אולי אתה צודק, אולי זה הכל מטריקס, וגם הציפורים האלה בסוף, יש שם איזה קבל שיום אחד יתפוס את הציפור הזאת, שתעז יותר מדי לעמוד. איזה ארתי, תסוף. פרופסור יובל אלבשן. מרגיע, בודיסטי משהו. כן. תודה רבה לך. תודה לכם. ועכשיו נגיד שלום למואב ורדי, העולם היום. מה אצלך בתוכנית הערב, מואב?